אני מצייר תמונה יא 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 אונייה אף על החלה מי אני בכלל מטפס על הנופל חזרה לאימא המון השתנה וזאת הכוונה נפלה עליי עוד מסקנה מתחת לעץ התאנה מבין לאחרונה שאני עדיין בבנייה רגע עוד שנייה מעדיף מצב טיסה על מצב כסיסה לא רוצה ללכת מעדיף שניסה או שנתפוס טיסה לחלל אפשר היום מחר בלי כוח כבידה בלי עבודה אני צריך עזרה בחוץ יש שערה תופים סנטר וחצוצרה אני על התקרה כמו ספיידרמן או איתמר תקרא לי איך שתבחר בטוח שעכשיו אני יותר מוכן בטוח לי עכשיו אני יותר מוגן אני עמוק מדי ראש לי מתוגן אולי עם הזמן נהייתי משוגע אני מצייר תמונה יא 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 אני יא עף על החלל מי אני בכלל מטפס על הר נופל חזרה שתלתי פרח בגינה לפני שנה רק היום הוא פרח הבאתי אותו לך חצי יום הוא נבל שתלתי מחדש הבאתי אותו לך אוניות, אוניות כל היום לא להיות, להיות או לא להיות עוד אוניות, אוניות אוניות, אוניות כל היום לא להיות, להיות או לא להיות אני מצייר תמונה וואו